אדם עם הרגלים מורידים. עבד לאכילה שלו, עבד לשינה שלו, עבד לכעס שלו. זה נועל אותך. עבד לתבניות שהוא יצר לעצמו בראש. אתה חי בעולם של אין סוף. אז למה אתה עושה סוף? מה זה סוף? נועל אותך. לא עשה לך מוזה אתמול. יש לי מחסום יצירה. תבנית. סוף. מעול. לאחרונה שואלים אותי את מנטורית? הופ, שמתם אותי בתבנית. מה אתם עושים לי סוף? אני אין סוף. עשיתם לי סוף. לסוף שלכם. תבנית. סוף. מעול. אמרתי הקדוש ברוך הוא, אני עושה רוצים להחזיר אותי בתשובה, בשלב הבא זה בטח שאני אגיד לשים טיפה על הראש. תבנית, סוף, מנעול. ועוד מנעול, ועוד מנעול, סוף. מה, אתה בונה לעצמך את הכלא שלך? אז של נעליך, רוצה לעלות, תוריד את הנעילות. איך? מעל רגליך, אמר הקדוש ברוך הוא. רגליך זה הרגליך. רגלים עושים נעילות. מה צריך לעשות? לפרק את הנעילות. איך? שינוי הרגלים. תן לעצמך חנינה. תשחרר אותך מהכלא שבנית לעצמך. של נעילותיך.